ל"ג בעומר, יום הילולה של רבי שמעון בר יוחאי. היום הזה כל עם ישראל בכל העולם, בכל המקומות, יום של אור כזה גדול, יום כזה חשוב. בואו נתבונן יחד, מה המיוחד בל"ג בעומר? היו הרבה תנאים, הרבה צדיקים גדולי עולם. מה זכר רבי שמעון בר יוחאי ליום הזה הגדול שלו? משה רבנו עלה למרום להביא תורה לעם ישראל. פסוק בתהילים, עלית למרום שבית שבי, לקחת מתנות באדם. משה עלה למרום שבית שבי, נלחם עם המלאכים והצליח. מה הוא נלחם? למה התנגדו? אמרו המלאכים, התורה, איך אפשר ללמוד אותה? אנשים שחיים בעולם הזה, תורה משמיים לא ייתכן שתינתן לאנשים שהם חיים כאן, צריכים לאכול ולשתות, מה זה? אמר למשה רבנו, יבוא שמעון בר יוחאי, שהוא יזדקך, שהוא גדל, הגיע למעלה עליונה, שאדם בעולם הזה אפשר לומר עליו, נעשה אדם נאמר בעבורך. בזכות רשב"י ניתנה תורה. ומה הרמז? עלית למרום שבית השבי, שבי ראשי תיבות, שין בעתיד שמעון בר יוחאי, עד כדי כך. לכן, אמרו המקובלים שהנשמה של משה רבנו נמצאת ברשב"י. משה לא ידוע מקום קבורתו, רשב"י יודעים מקום קבורתו. ואמרו חכמינו, בדרך רמז, משה רבנו שולח מרגלים לראות את הארץ, לבדוק את הארץ. וראיתם את הארץ מהי? השמנה היא, אם רזה, יש בעץ עם עין. מה הרמז? השמנה אם רזה. אפשר לומר. משה אומר, באים לארץ ישראל. למה? לאכול, לשתות? לעסוק בתורה. במשניות. השמנה היא, אותיות שמנה משנה. תבדקו, תראו אם אפשר ללמוד משנה בארץ ישראל. השמנה היא, אם רזה, אותיות זוהר. הזוהר של רשב"י, האם זה המקום? זה האור העליון, אור הגנוז שנמצא בתוך התורה, הסודות שבתורה. הגמרא אומרת שהוא ברח למערה. 13 שנה היה בתוך החול. הוריד את הבגדים שלו, שם בצד. יד תפילה לבש את הבגדים שלו. אומר הבן איש חי, למה? רשב"י הגיע למצב כאדם הראשון לפני החטא. אדם הראשון לא היה צריך בגדים, לא צריך בגדים. רשב"י במערה היה בלי בגדים שלו. כולו בחול. חול גימטריה חטא בב למד, חטא זה 8, בב פייש, 14, למד 30, 44. דם, חול זה דם. והוא עצמו א', זה אדם. נעשה אדם. הגיע לדרגת אדם הראשון לפני החטא. לכן אמרו חכמינו, כשרשב"י נפטר, נפטר, במערה למעלה, מי שמר עליו? נחש, אחלה נחש, שמר על הפתח שלו. נכנס למערה, איך הוא נכנס למערה, המיטה שלו הייתה באוויר, נחש שמר על הפתח. למה נחש לא מצאו שומר אחר? הנחש זה המתנגד והשונא לאדם. שאדם הוא עובר עבירות, הנחש הוא הראשון שמזיק לו.
רשב"י אדם שלם, גם הנחש שומר עליו. נחש, ראשי תיבות, שין, שומר נפשות חסידיו. רשב"י תיקן, אבל נעמוד בנקודה אחת. אור של העולם, אור של הבריאה, רשב"י. ואיך הוא הצליח להגיע? יזדקך. לא שאל שאלות. מה יהיה לי במערה? מי אותי יפרנס? אדם שמוסר נפשו לקדוש ברוך הוא. השם, מתוך המערה, שמה בפנים. עץ חרובי, מעיין של מים, שמה. מים חרוב, ראשי תיבות, ממחת. מים חרוב, ממחת. מה זה ממחת? כתוב ב-48 קניינים התורה נקנית. שם הוא השלים את עצמו. בתוך המערה, שם הגיע לדרגה גבוהה. יום כזה גדול. שגילה את כל הסודות שבבריאה. באותו יום שהוא נפטר, השמש לא שקעה. לא שקעה השמש. עד שגמר רשב"י להגיד את כל הסודות שבתורה. השמש לא שקעה. יש פה אדם שמגלה סודות, סודות של בורא עולם, שהבריאה כולה משתבחת בסודות שלו. אדם שהגיע לדרגה הכי גבוהה שיש. לכן זכה רשב"י שכל עם ישראל, בכל מקום שהם, ביום הזה, הרבה ישועות, ידוע, מפורסם. אדם נמצא בצרה. מי לא נמצא בצרה? אין ילדים לפעמים, השם מרחם. הזיווג נעול. יש סגולה, הולכים לרשב"י. ושמה מתקולג ומתפללים לבורא העולם. ואומרים ומבטיח הבן אדם, אם יראה ישועה, יראה ישועה שהשם עונה לבקשה שלו להביא לרשב"י יין לחלק לאנשים. נכנס יין, יצא סוד. זה נקרא חי רוטל המפורסמים. כל שנה אנחנו רואים אנשים שיבטיחו, רשב"י, אתה מבין אותי. רשב"י, אתה יודע את הבעיה שלי. כי הייתי ביחד. ואז, תראו, כל שנה אנשים באים, זה ישועה, אשתו נפקדה אחרי הרבה שנים. שנים אשתו נפקדה. השני זכה להקים בית בישראל. הרביעי, מחלה שנתרפא ממנה. אין דבר כזה. כל שנה מאות ואלפים עולים ורואים ישועות. אם זה לא היה דבר שהרגישו אותו, שקיבלו את הישועה, לא היו הולכים אנשים. אנשים ונשים, תפילה במקום הקדוש הזה. אבל לא רשב"י לבד, עם רבי אלעזר בנו יחד. רשב"י לא הלך לבד. אומר, מה הבן שלי? לא שאני אתרומם, יתעלה והבן יהיה במקום אחר. לא, יחד עם בנו. והקדוש ברוך הוא משתבח בו. נעשה אדם, נאמר בעבורך. בורא העולם אמר, אני בורא אדם הראשון עם תכלית מושלמת. תכלית, אדם בלי חטא. רשב"י הגיע לדרגת אדם הראשון לפני החטא. איזה מין מושגים גבוהים מאוד. לכן כתוב, הזוהר אומר לנו, יום שרשב"י נפטר, יום שרשב"י נפטר, כתוב שרבי אבא ורבי אלעזר נפלו על הרצפה, גאו בבכייה, הלשון, ואנה, לחיכנה, אפרה דדחות רגלוי, ליחכתי, נשארתי את האפר שברגליים שלו. מה לרמוז? מה על האפר?
אדם הראשון כשהוא חטא, נאמר עליו, כי העפר אתה ואל עפר תשוב. העפר זה סמל של החיסרון, של החטא. אצל רשב"י נשקו את העפר שלו, לרמוז לך שאצלו זה לא היה חיסרון של העפר. הוא תיקן בחלק שלו את העניין, כי העפר תשוב. להפך, הוא חידש שמהעפר הזה התנערי, מהעפר קומי. כמה חיזוק צריכים לקבל. עושים מדורות בכל מקום. שרים שירים. על מה האש הגדולה הזאת? כל הארץ מדורות מדורות. על מה? יום שרשב"י נפטר, המיטה שלו הייתה מונחת, והוויכוח בין כפר מירוניה לציפורי, איפה ייקבר רשב"י? והזוהר כותב שפתאום המיטה התרוממה באוויר למעלה, עם כדור של אש. המיטה הלכה באוויר, הלכה באוויר, טסה למעלה למעלה, וכולם אחריה רואים כדור של אש מלווה את המיטה עד שנכנסה למערה. כדור של אש. לכן עושים מדורות של אש. מדורות של אש עושים לעורר, להתחבר לאותה אש שירדה משמיים לכבודו של רשב"י בפטירה שלו. יום כזה גדול, יום כזה נפלא של ישועות, של התחזקות, אש ירדה. התורה נקראת אש. הלא כל דבריי, אומר הפסוק, כאש נאום השם. דברי תורה זה אש, זה אור. אש היא משנה. אש שורפת, הופכת למשהו אחר, לחומר שונה. אדם בלי תורה, איך הוא נראה? עם תורה, אש, הפכה אותו, שינתה אותו לגמרי. עוד דבר, למה עושים מדורות? הגמרא אומרת, כל מקום שנסתכלו, נתנו עיניהם בו, שיצאו מהמערה, המקום עלה באש. עלה באש. יצא בת קול אמרה להם, חזרו למערה עוד שנה אחת. אחרי שנה יצאו בחוץ. כל מקום שהסתכלו, למה? אש. אמרו, איך ייתכן שאנשים עובדים, הולכים באים? מה יהיה עם תורה? עוזבים חיי עולם, עוסקים בחיי שעה? כל מקום שהסתכלו, אש שרפה. עושים מדורות אש לאור של רשב"י הגדול. יהי רצון, זכות רשב"י, תגן עלינו ועל כל ישראל לגאולה שלמה, וכן יהי רצון ונאמר אמן.